נוכח השותפים הבאמת כבדים בפאנל הזה, החלטתי להשאיר את המשפטים לאנשים הרציניים באמת ולבחור לדבר בכיוון יותר אישי. אז בחרתי לקרוא לדברים שאני רציתי לדבר עליהם על אלי, קראתי לזה על אנשים מפעם, דיאלוג, אכפתיות וזיכרון, מחשבות על השופט רובינשטיין. קודם כל אני שמחה מאוד על ההזדמנות שכיבדתם אותי בה לדבר על המשנה לנשיאת בית המשפט העליון, השופט אליקים רובינשטיין, אלי בפי מכיריו, שכולם כולם אוהביו. בפאנל שהשתתפתי בו פעם עם עורך הדין דורי קלקסבל, הוא לימד אותי את המפתח להספדים מוצלחים, ובהשאלה לענייננו ולהביא אלף אלפי הבדלות, לדברים אודות, נאום מסוג זה צריך לכלול שלושה חלקים, המנוח, המנוח ואני, ואני. אז אנסה ליישם בפריסטייל. את אלי הכרתי בסמוך לתחילת דרכי המקצועית בעולם המשפט, את הוא התמנה לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה בסוף ינואר 1997. אני אז פרקליטה צעירה, בת חצי שנה לערך במחלקת הבגצים שבפרקליטות המדינה. ובגן העדן של ילדות, אשר היה פורח, שסבב אותי, עוזי פוגלמן, המנהל מיתולוגי של מחלקת הבגצים, שמנתה אז עם הצטרפותי 11 פרקליטים, היום עונה מחלקה 36, מני מזוז ויהושע שופמן הם משנים עליבים ומרתקים ליועץ המשפטי לממשלה, עדנה ארבל, פרקליטת מדינה דומיננטית ומעורבת מאוד בחיי המחלקה, השופט זמיר הוא שופט בבית המשפט העליון בפניו מזדמן לי להופיע באופן תדיר. בקיצור, עצם ההשתייכות לפאנל הזה, שכל כולו מבחינתי הוא מסע בין כוכבים, היא התרגשות וזכות גדולות. יש שורה בשיר, לפיה, "The first cut is the deepest." החתכים הראשונים הם הכואבים, העמוקים והזכורים. גם האהבות הראשונות הן אלו שנצרבות הכי עמוק בבשר. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני יפות, כמו בעד הדשה של מצלמה. מחלקת הבגצים במסדרון הקומה השלישית בפרקליטות המדינה, ערימות של תיקי קרטון כחולים, שיחות מסדרון נלהבות על מה היה היום בבית המשפט מפי פרקליטים שחזרו מדיונים ושיתפו את חברי המחלקה בקורות אותם, גלימה שחורה אותה תמיד התגאיתי לשאת, גיחות תכופות לבית המשפט העליון, דיונים מרתקים בלשכת היועץ, הרבה צחוקים ותחושה כללית של אושר ומשמעות. אושר מההשתייכות לקבוצת אנשים איכותיים, מעולים, מחויבים וערכיים, שחולקים דאגה ואכפתיות דומות למקום הזה, ותחושת משמעות הנובעת מהזכות הגדולה ליטול חלק במאבק האקטיבי על פניה של המדינה בזירה המשפטית. ביטוי לתחושה דומה נתן בשעתו השופט מישאל חשין זיכרונו לברכה, שתיאר את ימיו הוא בפרקליטות המדינה, באופן שיצר אצלי הזדהות רבה. וכך הוא כתב, נהניתי מכל רגע, מכל שנייה נהניתי. אהבתי את העבודה במשרד בצורה בלתי רגילה, עבודה נהדרת. אתה בא בבוקר עם שיר בלב, בשמחה, שמחתי לראות את האנשים, היינו יושבים מהבוקר עד הלילה, עובדים קשה מאוד אך בשמחה רבה. הייתה שם אהבה. זו הייתה הנאה הכי גדולה כיוון שהייתי צעיר. זה היה המגע הראשון שלי עם המשפטים, כמו אהבה ראשונה לאישה. אמרתי לממונה עליי, צבי ברניב, פרקליט המדינה דאז, שאם יאמרו לי מחר שלא משלמים לי משכורת, אני בכל זאת אמשיך לעבוד כאן. אני כל כך נהנה מעבודה. כמעט הוספתי ואמרתי שאם אדרש לכך, אפילו אשלם משכורת עבור הזכות לעבוד שם. נהניתי כשהייתי עורך דין פרטי, נהניתי כשהייתי שופט, אבל כמו שנהניתי בפרקליטות המדינה, לא נהניתי בשום מקום. אז היו שניים בבג"ץ. ככה בדיוק גם אני חשתי. על אלי אפשר לדבר ימים, אמרו עליו דברים, עוד יאמרו עליו דברים. בזמן קצר שיש לי, אני רוצה להתמקד בפרספקטיבה האישית שלי בקשר איתו. כשניסיתי לחשוב אסוציאטיבית מה קופץ לי לראש כשאני חושבת על אלי, מתוך כל השפע והאושר שיש בו, עלו לי הדברים הבאים. אנשים מפעם, דיאלוג, אכפתיות למקום הזה וזיכרון. אנשים מפעם. מעבר לעובדה הביוגרפית שהזכרתי, שאלי היה שם כחלק משמעותי מנוף הילדות המקצועי בשנים המעצבות, כיועץ דומיננטי יושב בתוך עמו, כאותם שופטים בשער העיר, אלי הוא גם נציג מובהק למה שאני קוראת אנשי האתמול. או ליתר דיוק, וכדי שלא הובן לא נכון, ההגדרה המדויקת יותר היא האנשים מפעם. לא כי הם כבר לא רלוונטיים, אלא כי הם מייצגים משהו שהיום לא זו בלבד שאיננו מוערך, אלא הוא יעד לביקורת ולמשיסה. אמרתי את זה כבר בעבר למישהי בהזדמנות אחרת, אבל זה נראה לי מתאים מאוד גם לאלי. אלו הם האנשים שגרמו לי לאהוב את המקום הזה, וצרבו בי את הרצון להשתייך אליו ולהיות חלק ממה שהוא מסמל.
כשהתעמקתי לחשוב מה סוד הקסם של אותם אנשים מפעם, ומה המכנה המשותף ביניהם, לא ממקום של נוסטלגיה מתייפייפת, אלא ממקום של לנסות ולתת בהם סימנים, חשבתי שהמכנה המשותף אינו מגוריהם בשכונת רחביה, ולא היותם אשכנזים, ולא העובדה שיש או אין להם כיפה על הראש. האנשים מפעם עוררו בך תחושת גאווה על שאתה והם קולגות ושותפים יחד לעשייה מרשימה, שהיא שהפכה את משרד המשפטים למותג. מותג שנתן תחושה טובה של גאווה להימנות על שורותיו. האנשים מפעם מגויסים למטרה מפעם, מחויבות לשלטון החוק ולקידום זכויות האדם בלי להתנצל. האנשים מפעם הם שופעים אכפתיות, וכזה היה אלי בכל תפקידיו, אכפתיות מהלכת, מהדאגה לתלאותיה של ארונה, דרך אדם שפנה ללשכת היועץ בשל רעש מכונית פינוי השפעה בשעה מוקדמת מדי בבוקר ולא סורב על ידי היועץ, וחלה בדאגה להבטחת עתידה של המדינה במרחב האזורי וצלמה ודמותה המוסריים. כזו היא גם משפחתו של אלי, מרים, שאף היא נציגה מובהקת של אותו זן המאופיין באכפתיות יתר. כזו הייתה הוא בראש מורם וסנטר זקוף גם שרי זל ביתו, שהכרתי גם בהקשרים מקצועיים, ואלו היו בחירותיה המובהקות, וכאלו הם גם שאר בני משפחתו של אלי, שכולן בצלמם ובדמותם של אלי ומרים. האנשים מפעם, שהאכפתיות היא מסמלת מובהקת שלהם, באו לשנות מבפנים, להשפיע ולהפוך את המדינה לטובה יותר, מוסרית יותר, צודקת יותר, מדינה מתוקנת, מדינה הוגנת, והם עושים את זה מתוך משרד המשפטים. לאנשים מפעם יש פיזיולוגיה מוזרה, כתפיים רחבות מאוד בלי פרופורציה לשאר הגוף. הם יודעים שאחריות איננה מתחלקת, לכן קוראים לאחריות, מעל ועטף. הם מצוידים גם בתמימות אקטיביסטית של מתקני עולם, שעדיין מאמינים שאפשר להשפיע ולשנות, למרות הקילומטרה שהם צברו בתוך צינורות האינסטלציה של המדינה המנהלית. יש להם גם עיניים שלא קהו, למרות שראו הרבה דברים. האנשים מפעם עשויים מבשר ודם ומשרדי השקפות עולם. הם מעמיקים וידנים, מבינים ניואנסים, וחשוב להם להסביר אותם כדי לשקף את המורכבות. מעניינת אותם היסטוריה ותיאוריה ותרבות. הם מכבדים תרבות ומסורת, לא רק מסורת יהודית, אלא גם מסורת משפטית. הם יותר בעניין של ספרים ופחות ציוצים. האנשים מפעם הם אנשי האתמול, הם כבר פחות מתאימים לעידן החדש, שהוא בין היתר חסר סבלנות, נטול ספקות, ובו היסטוריה ופרספקטיבה הם כבר לא ערך, אלא נתפסות כמכשול והכבדה. בעידן החדש כבר לא נוטים עצים, וקו האופק הוא מבזק החדשות הבא ותו לא. נוף הבתים כבר מתפורר, וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים. את דרכי השלום של אלי החליפו מסילות אל המשילות. זוהי רוח הזמן, צו השעה, כיוון הנסיעה שמסומן על כל השלטים המורים, אך המצפנים הישנים מפעם עדיין מתעקשים להתיישר אל עבר כוכב הצפון. דיאלוג. אלי הוא איש של אנשים. בכל תפקיד אותו מילה השאיר שובל של אנשים שעד היום שומרים איתו על קשר ונאנחים בערגה כששמו מוזכר. הוא אדם שנתן וקיבל אהבה מהסובבים אותו, ולא הותיר אותם אדישים לו. לא מצוות אנשים מלומדה, היררכיה או נימוס, כי עם רגש כן וחם שנבע כלפיו, כי זה גם הרגש שנבע ממנו לסביבתו, מההתעניינות הכנה באדם שמולו, במוצאו, בשם משפחתו, ובגניאולוגיה שבעצם משקפת את התובנה שלכל איש יש סיפור וכל אחד הוא עולם ומלואו, שמעניין את אלי וגלום בו סיפור. ובייחוד דרך הדיאלוג שקיים עם סביבתו, ביצירת המקף המחבר בין משפט לממשל, ובתובנה שהיום כבר מאותגרת חזיתית לפי אלו נתיבים שנכון לפסוע בשניהם יחד. בין יהודית לדמוקרטית, בין דתיות ורגש לאומי לבין מתינות, בין ישראל למדינות הסובבות אותה בהסכמי השלום, לכינונם היה שותף, בין אדם לחברו. ברעיון שהעניק עמוס עוז לשבועון הגרמני די צייט ב-2004 אמר, אני מביט בישראל כאילו הייתה זו נערה צעירה, שהרי אני מבוגר מארצי. היא איננה בשלה עדיין, אבל היא מבשילה והולכת. אינני יודע לכמה זמן היא עוד זקוקה. מכל מקום, הארץ הזו עומדת על מכונה יותר, במובן הטוב יותר והרע יותר, מכפי שהייתה לפני 20 שנה. יותר ויותר אנשים מבינים למה אפשר לצפות ולמה אי אפשר ומה המחיר של זה. אלי אוהב את המדינה, בכל ליבו ובכל מאודו. הוא מצפה ממנה, הוא אכפתי לגביה, וכשהיא מפשלת או מתנהגת באופן שלא תואם את הסטנדרט הגבוה המצופה מהמדינה, הוא מתעקש להחזיר אותה לתלם. הוא מנהל איתה דיאלוג מתמיד. ודאי בתפקידו כיועץ התיסם את תפיסתו הממלכתית המובהקת אודות איך נכון לה למדינה להתנהג, וגם כשופט את פרץ בפסקי דינו את הציפייה שלו ממנה ומנציגיה בצורה ברורה ומפורשת,
ששיקפה ציפייה ואהבה ועמידה איתנה על שמירת המדינה, לעתים מעצמה, כדי למנוע את שקיעתה או ירדתה לשוליים. במהלך השנים הייתה לי הזכות ליטול חלק בדיאלוג הזה, ולמרות השונות המסוימת השוררת בינינו, מצאתי בו נפש דומה ושותפות ערכית. אני כפרקליטה ולאחר מכן כמשנה, והוא כיועץ משפטי לממשלה ולאחר מכן כשופט, בתיקים כדוגמת ג'נין ג'נין, את הוא ופרקליטת המדינה עדנה ארבל, אפשרו לי לייצג עמדה שביקשה לתת ביטוי לנרטיב הישראלי ביחס להאשמה כוזבת של ביצוע טבח על ידי חיילי צה"ל במחנה הפליטים ג'נין. בפסיקה שעסקה במאבק בהדרת נשים בתחבורה הציבורית, בציפייה ששנינו חלקנו מהמדינה שלא להתפרק מתפקידי הליבה שלה בנוגע לים המלח, את אימא לא מוכרים, ובעת האחרונה ממש בנוגע לחטיבה להתיישבות והסדרת פעולתה במתכונת העולמת מדינה שכבר איננה יכולה להתנהל בסטנדרט של מדינה שבדרך, מדינה שיכולה וצריכה לצאת מאפלה לאור גדול. כמו שאמרה הנמלה לפיל, הראינו להם מה זה. זיכרון. אלי הוא איש שזיכרון מעסיק אותו, ובכלל זה גם זיכרון יהודי. סיפור תלאותיו של העם היהודי, סיפוריהם קוראי הלב של ניצולי שואה בהם פגש, טיולים שהיה עורך עם בני משפחתו, שהיו איכשהו מתחילים או מסתיימים בביקור בבית תלמין יהודי, להתחקות אחר עקבותיה של קהילה יהודית שכוחה. אלי סיפר כי הוא וארבע בנותיו נסו במהלך השנים לאושוויץ ובירקנאו במסגרת מצעד החיים, וכי הייתה זו חוויה עזה ובלתי נשכחת. בבירקנאו ב-1988 תיאר באוזנינו מרדכי איינסבכר מירושלים, ניצול מהתופת, את מראות הזוועה על הרמפה של ידע ניצב מנגלה. את הזקנים שנדחפו מן הרכבות באימת חשכת הלילה מול קלגסים נעדרי צלם אנוש וכלבים מסביב. ומי שמשקפיו עבדו בטלטלה והוא מגשש באפלה אחריהם. ומי שאיבד בני משפחה בפרדה והנה עבדו לנצח. והלילות, השעות הספורות בבירקנאו אושוויץ שבהם שקט המחנה. ומה שנשמע היו קולות צחוק היסטרי של מי שאיבדו את שפיות דעתם. והעולם שתק. עליי השפיעו הדברים עמוקות. המראות חידדו והמחישו את עומק האסון, את הפלנטה האחרת של קצטניק, כעדותו במשפט אייכמן. עודדתי את בנותיי לקיים את הביקורים, ואני מאמין כי יש להמשיך בכך. זו זריקה של היסטוריה יהודית, זו זריקה של הציונות. כשחשבתי איך לסיים את הדברים האסוציאטיביים שלי אודותיו, נזכרתי בסיפור שקראתי פעם על יהודה עמיחי, שנשמע לי מאוד מתאים לאלי. סיפור על מסע שורשים שערך יהודה עמיחי עם בני משפחתו, בין העירה וירצבורג בגרמניה בנולד למחנה ההשמדה בוכנוולד, בין קברי משפחתו לפסי הרכבת הנשקפים ממרפסת ביתו מפעם. בווירצבורג קיבל עמיחי חתיכת מצבה של קבר יהודי עתיק שפורקה מגדר שסבבה מנזר בעיר הולדתו, גדר שהורכבה כולה משברי מצבות יהודיות שנוצו בימי הנאצים. והיו שם כל מיני כיתובים כמו מתה בדמי ימיה. עמיחי קיבל חתיכה שהיה כתוב עליה אמן. הוא מאוד התרגש. חתיכת המצבה נשארה עם עמיחי והופיע 7 שנים מאוחר יותר על כריכת ספרו פתוח סגור פתוח. חשבתי שעולם להיפרד מאלי בשיר שנקרא פצצת הזמן היהודית. על שולחני יש אבן שחרוט עליה אמן, שבר אחד, ניצול מאלפי ריבות שברי מצבות שבורות, בבתי קברות יהודיים. ואני יודע שכל השברים האלה ממלאים עכשיו את פצצת הזמן היהודית הגדולה, עם שאר שברים ורסיסים, שברי לוחות הברית, שברי מזבחות ושברי צלבים ומסמרי צליבה חלודים, עם שברי כלי בית וכלי קודש ושברי עצמות ונעליים ומשקפיים ואיברים מלאכותיים ושיניים תותבות וקופסות פח ריקות של רעל משמיד. כל אלה ממלאים את פצצת הזמן היהודית עד אחרית הימים. ואף על פי שאני יודע על כל אלה ועל אחרית הימים, האבן הזאת על שולחני נותנת לי שלווה. היא אבן אמת שלא יהיו לה הופכים, אבן חכמה מכל אבן חכמים, אבן ממצבה שבורה והיא שלמה מכל שלמות, אבן עדות על כל הדברים שהיו מעולם ועל כל הדברים שיהיו לעולם, אבן אמן ואהבה, אמן אמן וכן יהי רצון.